תשע"ט. נותן התורה. אמן. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמזית זך כתית למאור לעלות נר תמיד בעוד מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובנה מער בת בוקר לפני אדוני חוקת עולם הדורות המת בני ישראל ואתה קבל לך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתור בני ישראל לכאן עולי אהרון נדב אביהו אלעזר ואיתמר בני אהרון ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ותפארת ואתה תדבר כל חכמי לב אשר מילאתי רוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכאן עולי ואליה בגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומועיל וכתונת תשבץ מצנפת ואמנת ועשו בגדי קודש אהרון אחיך ובניו לכאן עולי והם יקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש ברוך אתה אדוני אלוהינו בעולם שנתנו תורתו תורת אמת וכעולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני ארמה ושמה נותן התורה אמן